של הפועל עם 59 ניצחונות, מכבי עם 54. זה הצבע השולט הערב, תראו מה הכינו כאן אוהדי הפועל פתח תקווה, לא רואים את זה בהרבה אצטדיונים בארץ, אתה יודע מה נחמן, גם בעולם. זו הליגה הלאומית וזה המועדון, מהמפוארים והגדולים בכדורגל הישראלי. הדר פוקס. או, איזו טעות שם של נתן פלג, איבד לרגע כיוון, טל בן חיים יכול לנצל את זה, הנה טל בן חיים שנופל, אבל אוהל גרינפלד לא שורק, אנשי הפועל פתח תקווה טוענים להתחזות של טל בן חיים, עובר את משנה כיוון של משחק, הנה מאור לוי, משתחרר, מחפש את רגל שמאל, לזיקרי, זיקרי עם שלוש אופציות מסירה, ורד. צריך לחפש את עידן שמש שמגיע גדול, והכדור הזה שחוצה את המגרש בפתח תקווה, חמישה מול חמישה בהתקפה הזו, כדור טוב למאור לוי, אלקסיס מוריד שם את מאור לוי אל תר הדשא, תנועה גדולה עכשיו יש פה של מאור לוי, אופן שתראה אותו את אלקסיס, תראה עדיין לצדדים כל כולו של אקווה הזוגי, עוד כדור אחד, הפעם יהיה צהוב לג'מי אלקסיס. מה קרה לג'יקרי? והכדור הזה מגיע לטוקלומטי, זה מסוכן, והכדור הזה מעל השער. שני השוערים הערב במשחק נטול טעויות, כי מעט מאוד כדורים יחסית הלכו אל המסגרת. זאת עבירה של הרד בר, והוא מקבל את הצהוב ואדום. סולומון דניאל, יופי של סגירה, ואיזה כדור שלו למעלה, זה צהוב לאלקסיס, ואלקסיס יקבל צהוב שני, בוא נראה, הוא לא היה מוציא לאלקסיס צהוב שני, לא המחאות של שחקני מכבי פתח תקווה. רגע, הוא עוד לא שלף את הצהוב השני, עכשיו הוא שולף אותו. רגע, זה אדום ישיר? אני לא ראיתי צהוב באוויר, אדום ישיר? מה עשה כאן גרינפלד? לא הבנתי. טוב, וחבל עבור הפועל פתח תקווה, מה שעשה כאן ג'מי אלקסיס זה פשוט חוסר אחריות. ג'מי אלקסיס איבד את זה, איבד את זה. שורה כתוספת השופט אוראל גרינפלד. הנה ההגבהה. רם לוי.